להחלפת רגליות, אפשר להוציא את הרגלית, יש וו מאחורה, אוקיי? כזה, לרגליות יותר מורכבות, כפנים וכל אלה מי שמשתמשת, יש גם הברגה לאפשרות להחליף לרגליים יותר מורכבות. החלפת רגל מתבצעת בצורה כזו. זה רגל של, בפוסט אחר, בסיפור אחר, אנחנו נדבר על, בסיפור אחר, על כיפול כפול, משהו שצריך להתנסות, אפשרי אבל צריך להתנסות, אבל הנה החלפת רגל, מאוד פשוטה ונוחה, ויש לנו את הרגל של הרוכסן, מה שמאפיין רגל הרוכסן, שהיא רגל לצד אחד, כמו שאומרים, כאן יעבור לנו השיניים של הרוכסן, כאן תהיה לנו הרגל, תחזיק את הבד ונוכל ככה לבצע תפירת רוכסן או פספול, אם נרצה.